ישמח צדיק באדוני, והסבו, ויתעללו כל ישראל. פרק שמחה, היי, לכבוד הקדוש ברוך הוא, לנצח מזמור לדוד, שיר, לך דומיה, תהילה אלוהים בציון, ולך יש עולם נדר, שומע תפילה, דרך הכל בשר יבוא, דברי אבנות גברו מני, פשעינו, אתה תחפרם, אשרי תבחר, ותקרב, ישכון חצריך, נסבע בטוב ביתך, כדוש היכלך, נוראות, בצדק תעננו, אלוהי אישנו, מבטח כל קצוור, זויר מחוקים, מכין הרים בכוחו, נעזר בגבורה, משביח שעון ימים, שעון גלם והמון לאומים, ויראו יושבי קצוות מאותיך, מוצאי בוקר וערב תרנין, פקדת הארץ ותשוקיה, רבת תשרנה פלג, אלוהים מלא מים, תכין גלם ככן תכיניה, תלמה ערב ונחן גדודיה, ברבים תמוגגנה צמחה תברר, איתרת שנה טובתך, ומגליך ירעפו דשן, ירעפו נאות מדבר, וגיל גבעות תחגונה, לפשו חרים הצון עמקים יעטפו בר, יתרועו אף ישירו, פרק סמך וב לכבוד השם, למנצח שיר מזמור, יהיו לאלוהים כל הארץ, זמרו חבות שמו, שימו חבות תהילתו, אמרו לאלוהים מנועה מעשיך, ברוב וזכה, יחחשו לך אויביך, כל הארץ שתחוו לך ויזמרו לך, יזמרו שמך סלה, לכו ראו מפעלות אלוהים, נורא לילה על בני אדם, הפך ים ליבשה, בנער יעברו ורגל, שם נשמחה בו, מושל בגבורת עולם, עיניו בגויים תצפנה, הסוררים על ירום ולמוסלה, ברכו עמים אלוהינו, והשמיעו כל תהילתו, אשם נפשנו בחיים, ולא נתן למות רגלינו, כבחנתנו אלוהים, צרפתנו, כצרוף כסף, הבאתנו במצודה, שמת מועקה ומותנינו, הרכבת אנוש לראשנו, בנו באש ובמים, נוציאנו לרוויה, אבו ביתך ועולות, אשלם לך נדרי, אשר פצו שפדה ודיבר פי בצר לי, עולות מחים עלי לך, אם כתורת אלי מסם. וקר עם עתודים סלע, השתבח שמו, השתבח שמו לכבוד השם, לחושים ומספרה כל יראה אלוהים, אשר עשה לנפשי, אליו פיקרתי, ורומם תחת לשוני, אבנים ראיתי וליבי, לא ישמע אדוני, אכן שמע אלוהים, הקשיב בכל תפילתי, אכן שמע אלוהים, הקשיב בכל תפילתי, אכן שמע אלוהים, הקשיב בכל תפילתי, אכן שמע אלוהים, יקשיב בכל תפילתי, אכן שמע אלוהים, יקשיב בכל תפילתי, אכן שמע אלוהים, יקשיב בכל תפילתי, ברוך אלוהים אשר לא הסיר, תפילתי וחסדו מיתי, פרק סמך זין לכבוד השם, למנצח בנגינות מזמור שיר, אלוהים יחוננו יברכנו, יאר פניו איתנו סלע, לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך, יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם, ישמחו ורננו לאומים, תשפוט עמים ישור ולומים בארץ עליכם סלע, יודו חמים אלוהים, יודו חמים כולם, ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים, ויראו אותו כל אפסי ארץ, ישתבח שמו לשם שמיים, לשם שמיים, לשם שמיים, פרק סמכת, לשם שמיים, לשם שמיים, לכבוד השם. למנצח לדוד מזמור שיר, יקום אלוהים יפוצו אויביו, וינוסו מסניו מפניו, כהנדוף עשן, תינדוף, כימס דונג, מפני אש יובדו רשעים, מפני אלוהים, וצדיקים ישמחו, ילצו לפני אלוהים, ויסיסו בשמחה, שירו לאלוהים, זמרו שמו, סולו לרוכב בערבות, ביה שמו וילזו לפניו, אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעון קודשו, אלוהים מושיב יחידים ביתה,
מוציא אסירים בכושרות, אך סוררים שכנו צריכה. אלוהים בצדך לפני עמך, בצדך ושמעון סלה, ארץ רשף שמיים נטפו, מפני אלוהים זה סיני, מפני אלוהים אלוהי ישראל, גשם מדבות עניף אלוהים נחלתך, ונלעת חוננת, הייתך ישבו בה, תכין בטובתך לעני אלוהים, השתבח שם שמיים, אדוני תן עומר המבשרות צבא רב, מלכי צבאות עידודון, עידודון, ונבעת בית תחלק שלל, אם תשכבון בין שפתיים, כנפי יונה נחפה וכסף, ועברותיה בירק רק חרוץ, בפרס שדי מלאכים, בת השלג בצלמון הר, אלוהים הר בשן, הר גבנונים הר בשן, למה תרצדון הר עם גבנונים, הר חמד אלוהים לשפטו, אף אדוני ישכון לנצח, רכב אלוהים ריבותיים אלפי שינן, אדוני ים סיני בקודש, עליתה, עליתה למרום שביתה שבי, לקחת מתנות בידיו, אף סורים נשכון, יא אלוהים, ברוך אדוני יום יום, ימוס לנו האלה שועתנו סלע, האל לנו אלה מושעות, ולאלוהים אדוני למוות תוצאות, אך אלוהים ימחץ ראש אויביו, קודקוד שיער מתהלך בשמיו, אמר אדוני מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים, למען תמחץ רגלך בדם, לשון כלביך מאויבים הנהו, ראו הליכותיך, אלוהים הליכות אלים על קיב הקודש, קדמו שרים מחר נוגנים בתוך עלמות עופפות במקלות ברכו אלוהים אדוני ממקור ישראל שם בנימין צעיר עודם שרי יהודה רגמתם שרי זבולון שרי נפתלי ציווה אלוהיך הוא זכה בוזה אלוהים זופלת לנו מחלך על ירושלים לך יובילו מלאכים שי כהחיית קנה הדת אבירים בגלי ימים מתרפס ברצי חסף בזעמים קרבות יחפצו יתאיו חשמנים מינים מצרים כושטרית ידיו לאלוהים ממלכות הארץ שירו לאלוהים זמרו אדוני סלע לאוכב בשמי שמי קדם הניתן בקולו כל עוז תנו עוז לאלוהים על ישראל גב הטוב וזו משחקים תנו עוז לאלוהים על ישראל גב הטוב וזו בשחקים נורא אלוהים במקדשך אל ישראל הוא נותן עוז ותעצומות לעם ברוך אלוהים פרק שמחתת לכבוד השם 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 למנצח על שושנים למנצח על שושנים לדוד, הושיעני אלוהים כי באו מים עד נפש, טבעתי בי ואין מצולה ואין מה עומד, באתי במקי מים, ושיבולת שטפתני, יגעתי וקוראי, ניחר גרוני, קלו עיניי מייחל אלוהי, רבו מסערות הורשי שונאי חינם, עצמו עצמדי אויבי שקר, שלא גזלתי אז אשיב, אלוהים אתה יודעת ליבתי, פשוטי ממך לא נכחדו, על יבושו יקובך אדוני אלוהים צבאות על יקלמו ומבקשך אלוהי ישראל כי עליך נסעתי חרפה כי סדך אלי מפני מוזר הייתי לחי ונוכרי לבני אמי כי גנת ביתך חלתני וחרפות חורפיך נפלו עליי ויפקב עצום נפשי ותילך חרפות לי ויתנה לבושי שק ואילהם למשל יסיחו ויוש ושר ונגנות שדי שחר ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהים ברוב חסדך ענני בבית אישך הצילני מתתבלת בעין הצלה מסונאי וממעמקי מים אל תשטפני שיבולת מים ואל תבלני מצולה ואל תתר עלי בערפי ענני אדוני כתוב חסדך כרוב רחמך פנה אליי ואל תסתר פניך מעבדך כי צר לי מהר ענני קורבה אל נפשי רעלה למען אויבי פנה
פדני, אתה עד אתה הרפתי, ובושתי, וכלימתי, נגדך הכל צורריי, חרפה שמר ליבי, ואנושה, וקבל לנו דוויים, ולמנחמים, ולא מצאתי. ויתנו בברותי ראש, וליל עצמאי ישקוני חומץ, יהי שולחנם לפניהם לפח, ולשלומיהם למוקש, תחשכנה עיניהם מרות, ומותניהם תמיד המת, שפוך עליהם זמך, ואחרון הפכה יסיגם, תהי תירתם נשמה, באהוליהם אל יהי יושב, כי אתה אשר הכית רדף ובל מחאוב, הלליך יספרו, תנבון על אבונם, ואל יבואו בצדקתך, עמך ומספר חיים, ועם צדיקים מעלי כתבו, ואני אני וכהן, ישועתך אלוהים דסק ואיני, יעל אל השם אלוהים, אלוהים בשיר, ואגד אלינו, ותודה, ותתב לאדוני משור פר, מקרין, מפריס, ראו ענבים ישמחו, דור שאלוהים ויחיל לבכם, כי שומע לבינים אדוני, ותסיריו לא בזה, יעלו שמיים וארץ, ימים וכל רומז בם, כי אלוהים יושיע ציון מבני הרי יהודה, וישבו שם וירשוה, וזרע ודאי מן חלואה, ואוהבי שמו ישכנו בה, שמה ישראל, אדוני אלוהים, אדוני אחד, פרק עין, פרק עין לכבוד השם, למנצח לדוד להזכיר, אלוהים להצילני, אדוני לעזרתי יחושה, יבושו ויחפרו מבקשי נפשי, יסוגו אחור ויקלמו, חפצי רעתי, ישובו על עקב בושתם, האומרים מאח אח, יסיסו וישמחו בך, כל מבקשך, ויאמרו תמיד, יגדל אלוהים, אוהבי ישועתך, ואני אני מביון אלוהים, חושה לי, עזרי ומפלתי, אתה אדוני, אל תאחר, לכבוד השם פרק עין א', לכבוד הקדוש ברוך הוא, בנות צדיקות שלי, אין לכם מושג מה עושה התהילים, בנות צדיקות, אין לכם מושג מה עושה התהילים בשמיים, איזה נחת רוח זה עושה, זה קורא את השמיים, זה לוקח מחלות, זה לוקח תאונות, זה לוקח צרות, זה מביא ברכה, מביא שמירה, מביא הגנה, מביא הצלחה בלימוד של הבנים בישיבה, מביא שמירה לבנות הצדיקות, עושה אותם צנועות, עושה אותם ישרות, התהילים של האמא הולכים עד הישיבה, שהבן עומד גמרה, ומקדמים אותו בגמרה הקדושה, ועושים לו יראת שמיים וקדושה, התהילים שאמא קוראת בחדרי חדרים, הולכת לתלמוד תורה של הבנים, מקדמת אותם ביראת שמיים ומעשים טובים, התהילים שאמא קוראת בחדרי חדרים, הולכת לכולל ולתלמודי תורה ולכל המקומות הטובים ועושה לכולם יראת שמיים, מקדמת את כולם בתורה ובמעשים נפלאים. כדאי לקרוא תהילים, וגם ביום שישי שאין זמן, ביום שישי כדאי לקרוא, לתפוס פרק אחד, לחזור עליו 100 פעמים אולי, או 100 פעמים, 150 פעמים, כאילו קרא ספר שלם. וביום שבת כל פרק תהילים כאילו קראת 3 או 4, כאילו קראת אפילו 10. ביום שבת מרוב קדושה נפתחים השמיים ויורדים אורות נפלאים. שבס, שבת, יום הכי קדוש יש בעולם, זה יום שבת. צדיקות שלי, כל אחד שקורא ספר תהילים שלם ביום שבת, כאילו צם השבוע ימים, בכוחה לבטל כל צרה שבעולם כמעט, הוא מובטח לגן עדן. ודוד המלך עליו השלום יצא לקבל את פניה בעולמות עליונים. מרוב קדושה של יום שבת שבת, כדאי לשמור את הפה ולא לדבר דברי חול, כי זה יום נורא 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 קדוש, יום שבת, ומלאכים מיוחדים יורדים הביתה ושומרים עלייך, וכל מילה עולה גבוה, כל מילה של קדושה. ובליל שבת, ב-12 בלילה בערך, חצות הלילה בליל שבת, יורדת קדושה בצורה שאי אפשר לתאר אותה, והנשמות עולות מגן עדן התחתון לגן עדן העליון, ורואים ישועות,
יתברך ויתעלה שמו, להתקדש בליל שבת. פרק א', סליחה לעיכוב לשם שמיים, בך אדוני חסיתי הלבוש לעולם, בצדקת אחד הצילני ותפלתני, התל היוזנך והושייני, היה לי לצומון לבות בצוות על הושייני, כי סלי ומצאתי אתה אלוהי פלתני מיד רשע, מכף מאבל וחומץ, כי אתה תקוותי אדוני אלוהי יבטחי מנעורי אליך, נשמחתי מבטני מימי, אתה גוזי בך תהילתי תמיד, כמופת הייתי לרבים ואתה מחזי עוז אם אלף היא תהילתך כל היום תפארתך אל תשליחני לעת זקנה ככלות כוחי אל תעזבני כי אמרו אויביי לי ושומרי נפשי נועצו יחדיו למו אלוהים עזבו יתפו ותפסו כי אין מציל אלוהים אל תרחק ממני אלוהי לעזרתי חושה יבושו יכנוס את הנפשי יתו חרפה וכלימה מבקשי רעתי ואני תמיד היחל והוספתי על כל תהילתך פי אספר צדקתך כל היום תשועתך כי לא ידעתי ספורות אבוא בגבורות אדוני אלוהים מזכיר צדקתך לבדיך אלוהים לימדתני מנעוריי ועד להגיד נפלאותיך וגם עד זקנה ושיבה אלוהים אל תעזבני עד אגיד זרועך לדור לכל יבוא גבורתך וצדקתך וצדקתך אלוהים עד מרום אשר עשה גדולת אלוהים מחמוך אשר יתני צרות רבות ורעות אשוב תחייני ומתאומות הארץ אשוב תעלייני תראה וגדודי תסוף תנחמני גם אני עוד חביך לי נבל עמיתך אלוהי אז אמרה לך וחינו קדוש ישראל תרני נסתי כי אז אמרה לך בנפשי אשר פדית גם לשני כל היום תהגה צדקתך כי בושוכי חפרו מבקשי רעתי פרק עין בית לכבוד השם יתברך לשלומו אלוהים יפתח למלכתם וצדקתך לבן מלך ידינמך וצדק ואני איך במשפט ישרו הרים שלום בעלם וגבעות בצדקה ישפוט אני הים יושיע לבני אביון וידכה עושק יראו חיים שמש לפני ירח דורדורים ירד כמטר על גז קיר ביבים זרזיף ארץ יפרח בים אף צדיק ורוב שלום עד בלי ירח וירד מים עד ים ומנער דפסי ארץ לפניו יכרעו צים ואויב הבפר ילחכו מלכי תרשיש ואים מנחה ישיבו מלכי שווה וסבא ישווה יקר יקריבו וישתחוו לו כל מלאכים כל גויים יעבדו כי הציל אביון משווע ואני ואין עוזר לו יחוס על דם על ואביון בנפשות אביונים יושיע ותוך ומחמה סיגל נפשם וקרמה מנב וכי ויתן לו מזהב שבה והתפלל בעדו תמיד כל היום יברכן הוא יפיסת בר בארץ בראש הרים עיר אשקה לבנון פריו ויציצו מאיר כסף הארץ יהי שמו לעולם לפני שמש ינון שמו והתברכו בו כל גויים יאשרו ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו וברוך שם כבודו לעולם ימלך עודו את כל הארץ אמן ואמן קולו תפילו דוד בן ישי בנות צדיקות שלי תגידו לשם שמיים בנות צדיקות תגידו לשם שמיים אם יש כאן אמאות או סבתות שלא יודעות לקרוא אם יש כאן אמאות או סבתות שלא יודעות לקרוא השתבח הבורא, אני אגיד להם מה לעשות, הם יקשיבו לנו, והם יגידו גם השתבח שמו, יגידו גם השתבח שמו, השתבח שמו, השתבח שמו, השתבח שמו, השתבח שמו, כי כל פעם שאומרים השתבח שמו, ואומרים לשם שמיים, זה עושה נחת רוח עצומה בעולמות עליונים, וגדולי ישראל כתבו שכשיהודי משבח את בורא עולם, ואומר ברוך השם, לשם שמיים, לכבוד השם יתברך, הוא עושה נחת גדולה למעלה, וכל אמא שמברכת על אוכל, וכל ילדה שמברכת ברכה, תדע שהמלאכים מקשיבים לה ומרימים את הברכה ועושים מן הכתר ובעוד שבועיים בשבוע וחצי דרך מגיע אלינו חנוכה וזה ימים טובים לישראל וימים קדושים כאשר מדליקים את נרות חנוכה זה עת רצון לא נורמלי בשמיים אפשר לבקש יורדים נשמות מעולם האמת כדאי להגיד פרק צדיק א' שבע פעמים צדיק א' שבע פעמים יושב בסתר עליון זה פרק נורא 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 קדוש זה פרק שכל כולו שמות קודש ושמות של מלאכים, ושמות של קדושה, ואין מילה אחת פשט, כל
כל הפרק מלא, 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 קדושה. התברך והתעלה, התברך והתעלה, התברך והתעלה. השם, השם, השם. זה עת רצון, הדלקת נרות חנוכה, זה עת רצון גדול בשמיים. לקחת סידור, לעמוד, לפקוד, לבקש. מול נרות חנוכה, לשמוח ולפקוד ביחד. ולבקש, זה עת רצון. קוראים לזה חנוכה, זה דומה למילה חינוך. זה זמן לחנך, להתפלל על הילדים שיהיו מחונכים וצדיקים. זה עת רצון גדול חנוכה. בנות, נשמות שלי, תדעו לכם שכשמדליקים נרות חנוכה, זה כמו הכהן הגדול שהדליק את החנוכיה בבית המקדש, וכמו אהרון הכהן שהדליק את המנורה לפני השם. וזה עת רצון גדול, גדול, גדול. וכשאתם אומרות, מקשיבות לברכה, ואחר כך אתם אומרות לשם שמיים, לשם מצווה, ומסתכלים על, על הנרות, יורדים נשמות מעולם האמת, זה עת רצון. במיוחד בלילה האחרון, וזאת חנוכה, קוראים לזה כזה שם, כי זה הלילה הכי קדוש מכל חנוכה, וזה גמר חתימת הדין של כיפור וראש שנה רבה, וסליחות, וראש שנה ויום כיפור, זה גמר חתימת הדין, זאת חנוכה, כדי להיות ערים בלילה, ולעמוד ולפקוד ולהתפלל, משל לחסיד שהגיע אל הרב, והביא פתקה לרב, כבוד הרב, אני רוצה ברכה, והשמש הכניס את הפתקה לרב, והרב הסתכל על הפתקה, הוא צועק, יו, איזה ריח, איזה ריח רע, איזה ריח רע, תוציאו מיד את הפתקה מהחדר. השמש מאוד נבהל, והוציא מיד את הפתקה מהחדר, והחסיד בא אליו ואומר לו, כבוד השמש, מה הרב, איך הוא ברך אותי, מה הוא ברך? והשמש שתק, מה הוא יגיד לחסיד, שהרב אמר איזה ריח וביקש להוציא את הפתקה עם השם? בדיוק למחרת, באותה שעה, הגיע שוב החסיד עם שם, עם שמו, שם שלו רשום על פתקה, והוא רוצה ברכה מהרב. השמש לקח את הפתקה עם השם ונכנס לרב. הרב הסתכל על השם והתחיל לחייך של החסיד. התחיל לחייך ואמר, יו, איזה ריח טוב, איזה ריח טוב, נפלא, נפלא. השמש, ובירך, בירך, בירך. השמש לא יכל להתאפק. הוא אמר, כבוד הרב, תסלח לי שאני שואל, אבל זה אותו שם מופיע בפתקה של היום ושל אתמול. ואתמול, כבוד הרב, לא יכולת לסבול את הריח הרע. אמרת להוציא את זה מיד, והיום אתה משבח. מה זה? זה אותו שם. אומר הרב, תקרא לחסיד, בוא נראה בעצמו מה הוא עשה, יספר. קרא הרב לחסיד ואמר לו, בני, תגיד לי, אתמול לפני שבאת אליי, מה אתה עשית? אומר החסיד, כבוד הרב, אתמול היה שבת, ובדרך כלל בשבת אני עושה תעני דיבור, ואני מתפלל כל היום, מתפלל בדברי תורה, דברי תורה, דברי תורה מותר להגיד בתעני דיבור, בדברי תוררות ודברי חיזוק, וכל שבת עובר עליי בקדושה נפלאה. במקרה אתמול הגיעו אליי משפחה, בני משפחה, ואמרתי, במקום להגיד להם דברי תורה, אדבר איתם קצת כמה דקות פטפוטים של סרק. אומר, והרגשתי אחר כך רקנות, והרגשתי שהשבת כועסת עליי, והשבת ירדה ממני. אומר הרב, אתה יודע, ביום שבת כל דיבור של רקנות ודיבור של פטפוט יכול להרחיק את השכינה ויכול לצער, וכל דיבור של קדושה מוריד דברים נפלאים לעולם. ולכן הרגשתי כזה ריח רע אתמול בפתקה, אומר הרב. אבל היום, מה עשית כשהיום לפני שבאת אליי? אומר החסיד, היום היה התחיל חנוכה. הדלקתי נר ראשון של חנוכה. בכיתי, התפללתי, אמרתי להדליק נר של חנוכה. ובראש חשבתי, אני כמו כהן גדול, אני כמו אהרון, אני עושה נחת רוח לבורא עולם. ואחר כך אמרתי, ברכה שנייה, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם, ובזמן הזה, ונזכרתי שהוא הציל אותי שבוע שעבר מתאונת דרכים. וזה נקרא בזמן הזה. ונזכרתי שהוא הציל אותי שלי בחדר לידה. ונזכרתי שהבן שלי בעלה ג'ולה ולא קרה לו כלום. ונזכרתי בעוד מלא דברים שבורא עולם עזר לי והציל אותי. אמרתי, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם. בלב שלי אמרתי, גם בזמן הזה, בורא עולם התברך והתעלה, התברך והתעלה. הדלקתי נר חנוכה, בכיתי, התרגשתי, התפללתי מול הנרות, ידעתי שכל מה שיבקש מול הנרות, ילה עד כיסא הכבוד. פרק צדיקה לאפשר הפעמים, ופרק למד, מזמור שיר חנוכת הבית, 10 פעמים, וכל, אם תשכחו, תבקשו מה שאתם רוצים. העיקר לבקש משיח, משיח, משיח. אומר החסיד, זה מה שעשיתי היום. אומר הרב, כל החדר הריח מהפתקה עם השם שלך. מה אתה עשית בעולמות עליונים? בנות צדיקות שלי, אתם אמהות בעם ישראל, או בנות, או ילדות, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא רעב לתפילתכם. מי עשה נחת לבורא עולם הערבים? לא.
הדרוזים לא, בני אברהם, יצחק ויעקב, אמא שאומרת על כל דבר, לשם ייחוד, קודשה, בריחו, שכינתה, אני בא לחתוך סלט ירקות, אני בא לעשות מצוות חסד לילדים, אני בא לעשות מצוות תלמוד תורה, אני בא לעשות מצוות, על כל דבר היא מפרטת, היא לא תגמור את החיים, אומר רב חיים פרילנדר זצ"ל, בלי רוח הקודש, אמא שאומרת ברכה, כל ברכה בכל, לא תגמור את החיים בלי שאליהו הנביא יהיה אצלה בבית, ברוך אתה, השם, אלוקינו, מלך, העולם, בורא פרי האדמה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך, העולם, בורא פרי העץ, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי האדמה, לחלק כל ברכה לשלוש, זה עושה, ברוך אתה השם, ולחכות שנייה, לחשוב אני אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך, הקדוש ברוך הוא, אלוקינו מלך העולם, ולחכות שנייה, שהכל נהיה בדברו, המוציא לכם מן הארץ, השם ישמור אתכם נשים, אמאות צדיקות, מי שלא יודעת להתפלל, שלוש פעמים ביום, או לפחות פעמיים, תשים יד על המזוזה, או תפתח ספר קדוש, ותעשה כאילו מתפללת, ותדבר עם הקדוש ברוך הוא בערבית, עברית, יידיש, כל שפה, שפת האם, עדיף שפת האם, ולהגיד לו, אני אוהבת אותך, אוהבת אותך, אוהבת אותך, חולה עליך בורא עולם, על אף אחד לא חולה, עליך חולה, חולת אהבה, נפשי חולת אהבתך, כל המחלות מקצרות החיים, ויש מחלה אחת, מעריכה את החיים, איזה מחלה נפשי, נפשי, הנשמה שבי, חולת אהבתך, חולה על בורא עולם, ביום שבת שולחים לבית הכנסת, נפתחים השמיים, פותחים את ארון הקודש, זה עת רצון לא רגילה, אני לוקחת בייביסיטר לילדים, הולכת כל שבת, בערך כזה, לבית הכנסת, ושפותחים את ארון הקודש, אסור לבכות, אמרתי לו, השם, רק לי מותר לבכות, כי המשיח יורד לעולם בפתיחת ההיכל, זה עת רצון, לא נורמלי, אני בוכה, מבקשת משיח, גאולה, דמעות של קדושה, בנות, משל לחסיד, שחי 103 שנים בימינו אנחנו, לא לקח רפואות, ולא ראה רופאים מול הפנים, אמרו לו, סבא, מה אתה עשית? איך זכית להיות בריא כל כך? בלי רפואות, בלי תרופות, אמר להם, כל ימי חיי, אחרי השירותים, הייתי מקפיד, לעשות נטילה, לנגף את הידיים ולהגיד את הברכה לאט לאט מתוך סידור, מתוך תפילה, מתוך תמונה על הקיר, מתוך הכתוב, ואז העיניים ראו והאוזניים שמעו וראיתי ניסים ונבלות בזכות הברכה אשר יצר את האדם בחוכמה וברבו נקבים נקבים חלולים חלולים גלוי וידוע לפני כיסא חבודך שאם יסתם אחד מהם, או אם ייפתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים. אפילו שעה אחת, ברוך אתה השם, רופא חול בשר ומפליא לעשות. הברכה הזו קורעת שמיים, הברכה הזו לוקחת, עושה בריאות, מונעת דיאליזה, מונעת מחלות. מי שאומר את הברכה הזו בכל, מתוך סידור, אפילו שמכירים בעל פה להגיד מתוך סידור, או מתוך תמונה, לא יראה בעזרת השם מחלות כל ימי חייו. זו ברכה קדושה, קדושה, קדושה ביותר. למשל לבחורה שסובלת מדיאליזה, היא מאוד מאוד חולה, ומחברים אותה כל יום, כל יום, למכשירים, והיא מוצאים לה את כל הדם מהגוף, מתוך הדם מוצאים את כל השתן, אחר כך מחזירים את הדם לגוף. הדיאליזה היא קמה אחרי 4 שעות, אין לה כוח ללכת ברגליים, אין לה כוח. בקושי לנשום, היא חוזרת הביתה, היא חולה דיאליזה, אסור לה בחיים לאכול מלפפון, אסור לה בחיים לאכול. פלפלו עגבנייה, דבר שמכיל מים, אסור לה לאכול מילון אבטיח. האישה הצדיקה הזאת צריכה לאכול 100 גרם של מים ביום, מתייבשת, אין לה ברירה. לנו המים, הנוזלים יוצאים, לה זה נשאר. וכשהיא אומרת בלימיים, אם אני אלך לשירותים, אני אפקה בברכה. אני אתעלף בברכה. אני אגיד את הברכה לאט, בכל. כי לי לא יוצא מהגוף. לכם יוצא מהגוף. היא אומרת, אם אני אגיד את הברכה הזו, אני אתרגש, אני אגיד אותה מילה במילה. כי הברכה הזו היא כל כך קדושה, וכל כך חשובה. חיברו את זה נביאים, אנשי כנסת הגדולה, חיברו את הברכות. בכל ברכה שמו כוח עצום. ואמא שומרת ברכות בכל, מביאה הביתה ברכה. אני שמעתי שכל ברכה בורא מלאך, וברכה שעולה עם אמן, אמן, אמן. מישהו אומר לך, אמן, היא בורא שרף, ושרף זה מלאך שעולה גבוה, גבוה, ולוקח את כל המקטרגים, ואת כל האויבים, ועושה לך ברכה עד
עצומה בשמיים. תגידו ברכות בכל, יהיה לכם ברכה, יהיה לכם שמירה, ומי שרוצה פרנסה, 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 תגיד ברכת המזון מתוך סידור, מילה במילה, בדוק, כמו שמש בצהריים. מי שרוצה פרנסה, ברכת המזון מילה במילה במילה מתוך סידור עם אצבע בשמחה ובקול. בשמחה ובקול. שתי תנאים, בקול ובשמחה. כמו קריאת שמע, צריכים בקול, ברכת המזון בקול ובשמחה, ובדוק כמו שמש בצהריים, שיבוא לך פרנסה בעזרת השם נשים צדיקות שלי. יהיה לכם אריכות ימים ושנים. בואו נעמוד על הרגליים כולנו ונגיד, נעשה נחת רוח לכבוד הקדוש ברוך הוא. תגידו יחד איתי, שימו יד ימין על הפנים ותגידו מכל הלב, נמליך את הקדוש ברוך הוא למלך עם כל הלב. שמה? ישראל! אדוני! אלוהינו! אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, ושבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשורבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך וכתפתם על מזוזות ביתך ובישריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. בשם אדוני אלוהי ישראל, מימיני מיכאל ומשמאלי גבריאל, מלפני אוריאל ומאחורי רפאל, ועל ראשי שכינת אל. מה יוצא? גבריאל, מיכאל, רפאל, אוריאל, מה יוצא? המילה גמרא. 5 דקות הבא לומד גמרא, יורדים 4 מלאכים על האישה. עוד 5 דקות הבא לומד גמרא, יורדים 4 מלאכים על האישה הצדיקה ששחררה אותו. עוד 5 דקות הבא לומד גמרא, עוד 4 מלאכים יורדים על האישה, נשים צדיקות ששחררו את הבעל. תגידו לבעל הצדיק שילך ללמוד תורה, שילך ללמוד טובה תורה, כי טוב שחרה מכל סחורה, כי טוב שחרה מכל סחורה, כי טוב שחרה מכל סחורה התורה הקדושה, כי טוב שחרה מכל סחורה. השתבח, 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 השתבח שם שמיים. וביום שישי, במוצאי שבת, בזמנים קשים של לחץ, אישה צדיקה שבעלה לומד תורה, אפילו בזמנים האלה, אין לתאר ואין לשער מה היא עושה בשמיים. לכל אישה כתוב כמה היא תחיה עם בעלה, רגעים, חודשים, ימים עד 120, לכולנו חיים טובים ומשיח. וכשאישה אומרת לבעלה, קיבה, לך ללמוד גמרא, קיבה, פותחים את השמיים, מוסיפים לה, היא שחררה אותו שעה, מוסיפים לה עוד שנה לחיות אולי, אולי עוד חודשים לחיות, היא שחררה אותו, פותחים את החיים, מוסיפים לה חיים, וגם ברכה לילדים ולבנות, ויראת שמיים, בנות צדיקות שלי, תהיו בקשר עם בורא עולם, אל תסיחו דעת מבורא עולם, ובלילה שאתם הולכות לישון, תעשו תשובה, אז שום חטא לא יירשם לכם, לפני שהולכים לישון, עוד לא נרשם שום דבר, רק כשנשמה עולה לשמיים, הכל נרשם. אז למה שירשם? אחר כך יצטרכו תשובה ומירוק. תתנו לזה לפני שזה נרשם, תמחקו את זה בלילה לפני השינה, תעמדו מול חלון פתוח, תראו את כיפת השמיים, או בתוך סידור, או בצד, ותדברו עם השם, אבא, אבא, אני אוהבת אותך, אבא, אני אוהבת אותך, אבא, השם. ותבקשו סליחה על כל מה שעשיתם, תספרו לו על כל היום שעבר, אפילו שהוא יודע, יתברך הכל. ספרו לו על הכל, ובקשו ממנו סליחה, ותראו, לא יירשם שום חטא, כי הכל נרשום, נרשם רק בלילה. אם הולכים לישון נקיים, לא נרשם כלום. עכשיו בואו נעמוד על הרגליים, ונקרא מה של יאון אבי קרא בהר הכרמל. אדוני הוא האלוהים! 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 אדוני הוא האלוהים!
אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. תגידו, הכל בידי שמיים, הכל בידי שמיים, הכל בידי שמיים, הכל בידי שמיים, הכל כתוב לי, הכל חתום לי, ממנו יתברך ויתעלה. אני מאמינה באמונה שלמה שיש בורא לעולם. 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 תחזרו על זה כל היום, תוך כדי אכילה שטיפה ניקיון, יצא הכל קדוש ומבורך, ותהיה לכם ברכה. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך, ושם נעבוד לך ביראה, כי מי עולם וחשנים קדמוניות. הכל שלו, הכל בידו, הכל לכבודו, יתברך שמו. הכל שלו, הכל בידו, הכל לכבודו, יתברך שמו. אישה צדיקה שמבליגה ומתגברת על המידות, ואפילו שפגעו בה, היא הולכת לפינה והיא בוכה בשקט, והיא אומרת, הקדוש ברוך הוא, תראה מה שעשו לי, ואני לא עונה, אתה רואה כבר את הכל, השם רואה הכל, השם רואה הכל, השם רואה הכל. האישה הצדיקה הזאת עשתה נחת רוח בשמיים עצומה, והיא תזכה שיהיה לה בריאות כל החודש, ימחקו לה את העבירות שהיא עשתה. אישה שלא מאירה לבעלה הערות, מתגברת, או לא מדברת טיפה לשון הרע, היא זוכה שמוחקים לה את העבירות שהיא עשתה, ומכניסים אותה תחת כנפי השכינה, להתגבר כל יום פעם אחת על המידות, לכבוד הקדוש ברוך הוא, פעם אחת ביום להתגבר על הכעס, לא לענות ולהגיד בלב, השם, השם, אתה רואה הכל? אתה רושם הכל? מספיק לי. השם רואה הכל? בשבילי זה הכל! השם רואה הכל? בשבילי זה הכל! תגידו, השם רואה הכל? בשבילי זה הכל! השם רואה הכל, בשבילי זה הכל. הקדוש ברוך הוא רואה הכל, בשבילי זה הכל. אני ענה לחברה, ענה לה, יתענה לי, ענה לה, עזבי, עזבי, השם רואה הכל, בשבילי זה הכל. השם ישמור אתכם, נשים ובנות צדיקות. Oh,